צריך אומץ בשביל לבחור להיות מחוללי שינוי ברמה הלאומית, להשפיע במרחב הציבורי בישראל. אני עובדת בערי חינוך בתור מנהלת פדגוגית. במקצועי אני יועצת חינוכית וסיימתי גם לימודי פסיכותרפיה מזרח מערב. 12-13-14. רשת ערי חינוך היא בעיניי הזדמנות לשינוי משמעותי במערכת החינוך בישראל. היא מרחב להאצה של תהליכי חדשנות חינוכית. יש שלושה מעגלי עבודה בעצם. המעגל העבודה הראשון הוא המעגל העירוני. זאת אומרת, זאת תוכנית העבודה של ערי חינוך עם עיר ספציפית או עם רשות ספציפית. המעגל השני הוא המעגל הארצי, שזה בעצם המפגש בין הערים ומה שמתאפשר לעשות ביחד. אירוע הגדול האחרון שעשינו היה האקתון עירוני בירוחם. הצוות של ירוחם יצר סיורים ממוקדי אתגר. ערי חינוך זה בעצם קרבה גדולה בין אנשים שיש להם חזון לחולל שינוי בקהילה. היתרון של רשת זה שכשמישהו עושה משהו, הוא יכול לחלוק מהניסיון שלו וללמד את האחרים. נכון כרגע לחזק את הזרם הממלכתי. כל עוד אנחנו נהיה שם וננסה איכשהו לפתור את הבעיה, אנחנו רק ממשיכים את הבעיה. המעגל השלישי הוא המעגל הבינלאומי, של יציאה למסעות למידה בחו"ל, וגם שיתופי פעולה עם גורמים חדשניים בחו"ל. והדבר הנוסף שהוא חלק מהפעילות של הרשת, חוץ מהמסעות לחו"ל והמפגשים בארץ, הוא הסטודיו. יש משהו בתנועה שהוא חסר, אנחנו ראינו את זה. אם במפגשים של הרשת אנחנו עובדים עם השכבה המנהיגה, המובילה של העיר, היה לנו חשוב לייצר מרחב שהוא מאוד מאוד פתוח, שמורים יכולים להגיע אליו, מנהלים, הורים, יזמים בתחום החינוך, ממש קהילה רחבה. כל הכבוד לכם קודם כל. סיל הייתה חוויה של גדילה, כי זה דייק לי מצד אחד ונתן לי להאמין בכוחות שלי מצד שני, שאני יכולה לפעול במעגלי השפעה יותר גדולים ממה שפעלתי לפני זה, ושאני רוצה. רוצה להמשיך לעבוד במקום שאני שמחה בו, ושהוא מחולל שינוי חיובי בחיים של האנשים שאני נוגעת בהם.